האדמה את כל כך אוהבת, איך נותנת את כל כולך, את גוף חי ונושם, בתוכך געגוע ששובר את ליבך. נושאת בידייך את שברי ילדייך, קרוב לחקר, כאבם, צערם, ממתן ואני ילד אחד מבנייך, והלוואי שילד טוב בשבילך, ואולי אולי איתי כל ילדייך, נרים כאחד את עינינו למעלה, לרפא שבשמיים פעם אחת מרגיש הוא מקשיב ופעם נדמה כאילו הוא עוצם עיניים אבל ברגע שאני מזכיר את שמך הוא לוקח אותי על הברכיים ואומר לי תלחש לאוזניי ואת חלומך אז הנה עכשיו אנחנו עומדים לפניך יודע אתה ללמוד כל הלב שבור מאיתנו, חתיכה קטנה מליבה. ענב היה לכם אהובתך, אחרת שבריה נגד דמעתה. ענב בנית ביתך, כאשר תשתך, אשר מערכים את גושתך. כבש סילופיה, הגישה, תקנה תפעדיך. וכל הילדים ביחד, תמשיר אז מן הכל. נשוב ונחקור לאהבת ירושלים בחצות האור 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 שבור מאיתנו, חתיכה קטנה מליבה ענב היה לכם אהובתך, לכן שבריה נגד דמעתה ענב בנית ביתך, כאשר תשתך, אשר מהדרכים את גושתך כפר סילותיה, הלבישה ותפתחה כל הילדים ביחד, תפשיר אז מן הכל נשוב ונחקור ירושלים בחצות האור נשוב ונחקור לאהבת ירושלים בחצות האור נשוב ונחקור לאהבת ירושלים בחצות האור נשוב ונחקור לאהבת ירושלים בחצות האור בחצות האור
בכל ליבי קראתי לך Thank you.
אפשר לדבר מרבנו, אז כדאי. ואם אפשר לדבר מהמלך, אז כדאי. אז סתם, יש עדכון אחרון ששם הוא המלך, מי שלא מותקן, אז תתקנו. ואתם מתגנים בכל הארץ, שם הוא המלך. בעזרת השם, כל אחד יכתוב שלטים, השם הוא המלך, מעל כל מכתב, השם הוא המלך. בסוף תקום מלכות השם. אני רוצה להגיד לכם איזה דבר תורה חמוד ויפה, מתוק מאוד, מדרש. תוק מדבש וצוקר, שרבי נתן אומר בליקוטי הלכות על חנוכה. הוא אומר, סוד של חנוכה זה סוד של מצוות ביקור חולים. מי שבישיבה בחווה מכיר את הסוד הזה, אבל לא, הפעמים זה גם טוב. אז מה הקשר בין חנוכה לביקור חולים? אז רבי נתן בליקוטי הלכות אומר, משהו עמוק עמוק ונשגב. אני אגיד את זה במילים שלי ואחר כך נראה במילים שלו. הוא אומר, תדמיינו לעצמכם, יש רבי, הרבי הזה מלמד בישיבה וכל יום יש תלמידים שמגיעים. יום אחד, תלמיד אחד צדיק שקוראים לו עוד לא מגיע לישיבה. אז הרבי דואג לו, אומר לו, מה קרה? למה הוא לא בא לישיבה? טוב, יומיים הוא עדיין לא מגיע לישיבה. מתפלא, למה הוא לא מגיע לישיבה? יום שלישי הוא גם לא מגיע לישיבה, הוא גם מתפלא. בסוף הרבי שואל את כולם, מה קרה? למה הוא לא בא? אז אמרו לו, כבוד הרב, הוא חולה, הוא במיטה, כבר שלושה ימים הוא שוכב בחום גבוה, הוא לא יכול לצאת מהבית. שמע את זה כבוד הרבי, אמר, מה זה, ככה? לקח את הגמרא, לקח את התלמידים, אמר, בוא נעשה צוות השיעור בתוך הבית. נעשה לו מצוות, ביקור חולים. אותו דבר, המלך, מי שרוצה לראות פני המלך, זה קשה, נכון? צריך לטבול, להתאר. להתלבש יפה, לבקש פרוטקציות, אולי אפשר להיכנס לחצר המלך, אולי, אולי, אולי להיכל, אולי לאולם, ונראה את המלך מרחוק. אבל יום אחד, אחד מאנשי המלך היה חולה, שכב במיטה בחום גבוה, המלך שמע את זה, אמר, מה? בוא נעשה לו ביקור חולים. המלך בעצמו קם עם הפמליה שלו, עם הגלימה שלו, עם הכתר, השרבית, טוק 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 דופק אצלו בדלת, מי פה? המלך, המלך אצלי בבית, כן, איזה התרגשות, איזה כיף. ואני בכלל לפיג'אמה באמצע הלילה, והמלך בא לבקר אותי. איזה שמחה. אומר רבי נתן, זה הסוד של חנוכה. כשעם ישראל בריאים, אז צריכים לעלות לרגל, צריכים לפגוש את המלך בבית, בארמון. אז צריכים לטבול לפני כן, אתם יודעים שצריכים לעלות להר הבית, צריכים לטבול. צריך לגזור ציפורניים, צחצח שיניים, זה דבר... תחשבו לצחצח שיניים, אתם יודעים איזה... זה לא כל יום, זה תחצח...
מתקלח, עם שמפו, דברים כאלה שלא... לא שערו בבתיכם. ואחרי זה גם לגזור ציפורניים וזה, נקות האוזניים, ואז אתה יכול לטבול, אחרי שאתה נקי, אתה יכול לעלות לבוא לשומר שם בכניסה להר הבית, ואז יש פתאום מלא תיירים ומניעות, ולוקחים את תעודת זהות, ואומרים לך, כבר נסגר השער, תבוא ב-12:30, ואז אתה רואה ב-12:30, אתה עולה להר הבית, אחר כך אתה משתחבר, ואחר כך אתה מגיע לכישלה, וככה ממשיך הסיפור. אבל זה בזמן שבית המקדש קיים, אז עם ישראל עולים לבית של המלך. אבל מה קורה? שהמלך רואה שעם ישראל לא באים. לא באים כבר 2,000 שנה. לא מבין מה קורה. למה עם ישראל לא בא אליי לארמון? הוא שואל את כולם, הוא אומר לו, תקשיב, עם ישראל חולים בגלות. מפני חטאינו, גלינו מארצנו, התרחקנו על אדמתנו, ואנחנו יכולים לעלות ולהראות ולהשתחוות. עכשיו זה כבר שקר, אנחנו יכולים, אז למה אנחנו אומרים את זה? בקיצור, אז הקדוש ברוך הוא רואה ככה, אז הוא אומר, בוא נעשה ביקור חולי. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו, המלך, מלכי המלכים, שהארמון שלו זה בבית המקדש, יוצא מבית המקדש, לוקח איתו טרמפ את מי, אתם יודעים? את המנורה, לוקח את המנורה של בית המקדש, ואומר, יאללה, בוא נלך, נביא אור ליהודים בבית שלהם, נעשה להם מצוות ביקור חולים. והקדוש ברוך הוא לוקח את המנורה של בית המקדש, את השכינה הקדושה של בית המקדש, ואז הוא בא לבית של כל יהודי, מדליק לנו את בית המקדש, את השכינה של בית המקדש, את הקדושה של בית המקדש, את הקדושה של המנורה, מדליק אותה בבית של כל יהודי. ואז יהודי פתאום רואה, באמצע הגלות, באמצע החושך, באמצע החורף, באמצע הלילה, מי בא לבקר אותי? המלך בעצמו הביא את בית המקדש עד אליי. אם אני לא בא לבית המקדש, מה יחכה? והביא את בית המקדש עד אליי. ואז היהודי אומר, מה, באמת, ככה? וואי, שכחתי כבר שיש בית מקדש. כבר התייאשתי שאני יכול לעלות ולראות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה קרה לך? לא שמעת רבי נחמן שאמר אסור להתייאש? אסור להתייאש. ואז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את החלום של עם ישראל, שהגיע הזמן לחזור הביתה, לארמון. וזה סוד הפסוק, שלח אורך ועמיתך, המה ינחוני, יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותיך, ויבוא אל מזבח אלוהים ואל שמחת גילי. זאת אומרת, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שלח אורך ועמיתך, הקדוש ברוך הוא שולח את המנורה, מתוך העתיד לבוא, מתוך בית המקדש השלישי, במנהרת הזמן מביא אותה עד אלינו, מדליק אותה אצלנו, ואז אומר לנו, רבותיי, מה קרה לכם? הרדמתם? שכחתם? למה אתם לא באים לבקר אותי? ואז אנחנו הולכים בעקבות המנורה, שלח אורך ועמיתך, הולכים ככה אחרי המנורה, עד שאנחנו רואים איפה היא חוזרת, לבית המקדש, ואנחנו עולים. מה? שמירו שהוא בא אליהם, אז כשהמלך בא אליהם, אז מחשבו מה אני צריך ללכת לבית המקדש, אם הוא בא בעצמו אליי. שאלה טובה, שאלה טובה. באמת זה שאלה טובה. אז מה התשובה? תשובה שהוא בא רק לשבוע בשביל להזכיר לנו. אבל עכשיו צריכים לחזור חזרה הביתה, לא ריקש. טוב, לסיום אני אספר לכם עוד סיפור יפה שאני גם אוהב לספר. סיפור אמיתי על רבנו תם, ותראו שזה קשור. אז מה אמרנו עד עכשיו? אמרנו שהמנורה של בית המקדש היא באה עד אלינו בשביל להזכיר לנו שלא נרדם, כמו שהנביא אומר, העת לכם ספונים בביתכם, הבית הזה חרב. לא זוכר איך מתחיל שם הפסוק. אז המלבים אומר שם, לא טוב לכם. קיצור, המלבים אומר ככה, אתם אומרים, עוד לא הגיע העת. כן, הפסוק אומר, עוד לא הגיע העת, בוא עת, בנות הבית. המלבים אומר, מה, אתם אומרים שעוד לא הגיע הזמן? אז למה את הבית שלכם כבר הגיע הזמן לבנות? ככה המלבים אומר. כל אחד הבית שלו בונה, נכון? אז למה אתם אומרים שאת הבית שלכם כבר הגיע העת? רק את הבית של הקדוש ברוך הוא לא הגיע העת? אז לא, אתם אומרים לא עת בו עת, עלות בית השם, וקיצור ככה לא זוכר, תסתכלו בחגי. אז זה קיצור, הנביא אומר לנו, הגיע הזמן לבנות את הבית.
ומתי נאמרה הנבואה הזאת? בכ"ד בכסלו. אז תסתכלו שם בחגי, לא זוכר בעל פה, אז תראו שהקדוש ברוך הוא אומר להם, קחו עצים, ובנו הבית, הגיע הזמן לבנות בית המקדש, הגיע הזמן לחזור להמליך את השם, הגיע הזמן ללכת בעקבות המנורה שבא לבקר אותנו שאנחנו חולים, ושנלך בעקבותו. אז מה זה הסוד הזה שהמנורה באה מבית המקדש עד אלינו, אבל היא לא באה בשביל שנשאר בבית, כמו שיהוד אמר, אלא אנחנו צריכים ללכת בעקבותיה, להיזכר בחלום שלנו, לחדש את מלכות השם, אפילו שאנחנו מעטים ורשעים רבים, ואנחנו קצת והם הרבה, אבל מעטים מול רבים מנצחים. אז כשסיני יהיה מוכן, תגיד לי, אני אסיים, אבל בינתיים אני אספר לכם סיפור יפה. לפני איזה 7 שנים, בערך משהו כזה, מעשה אמיתי. הגיע רבנו תם בחלום, תקשיבו לסיפור משהו מגניב. הגיע רבנו תם בחלום לאיזה יהודי אחד בצרפת שקוראים לו אדון בליטי. הוא שיפץ אחר כך את הקבר של בעל שם טוב ועוד עשה הרבה דברים גדולים. בא אליו רבנו תם בחלום ואמר, יש לי צער גדול מאוד כבר כמה וכמה שנים שהמצבה שלי, הציון של רבנו תם, כבר כמה וכמה, לא יודע, מאות שנים, אני לא יודע, הוא הרוס, הוא חרב. ואז הרבה מותם בא אל היהודי הזה בחלום, אמר לו, כואב לי, צער שלי, שהציון, המצבה שלי הרוסה. אני אשמח אם תשפצו לי ותשקמו לי את המצבה. ככה הרבה, סיפור אמיתי. טוב, אתה יהודי המרבליטי הזה, הוא מנהל מסעדה בפריז, אמר, אני חפש, איך אני אמצא איפה רבה מותם? בקיצור, ברר, הגיע לעיירה, אולי מישהו יודע איפה אמור להיות הבית העלמין, איפה שרבנו תם קבעו. נסע, הגיע לאותו מקום, מה מגלה? איזה יער אחד ענק, ואיפשהו בתוך היער, יש את המצבה השבורה של רבנו תם. איך תמצא עכשיו את המצבה? איך תמצא את הדרך? איך תדע לאן ללכת? אתה שומע עוד? אז הוא עמד ככה בפתח היער, התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, בוא שלום, תדריך אותי. באתי עד אליך לכבוד רבנו תם, שהוא רוצה שנשקם לו את המצבה, מה נעשה? פתאום, תאמינו שתאמינו, יצאה איילה. יצאה איילה מתוך היער, ככה, אתם יודעים מה זה איילה? זה אשתו של הצבי. וככה, צבי ואיילה, התחתנו, ואיילה הגיעה, נעמדה ליד האוטו שלהם לפני האוטו, והתחילה ללכת. אמרו, וואי, כנראה זה מהשם. התחילו לנסוע אחריה. נסו, ולשבילים בתוך היער, הלכו בעקבות האיילה, עד שהאיילה הביאה אותם, עד הקבר של רבנו אותם. הגיעו לפתח של היער, וואלה, לא זוכרים את הדרך. אז אלה אמרו, מה, אתם לא זוכרים? פעם שעברה נסעתם פה, איך אתם לא זוכרים? אמרו לו, כן, הפעם שעברה הייתה איילה. אמרו לי, מה אתם מדומיינים, איילה, נוסעת לפניכם, איפה אתם חיים, באגדות? אמרו לו, כן. ידעו, התפתחו מהפדיח, פתאום יצאת, עוד פעם איילה. התחילו לנסוע בעקבותיה, הרוב התרגשות, הוציאו את המצלמת וידאו, צילמו את האיילה, איך היא מובילה אותם לקבר של רבנו תם. שמו את המצבה, שיקמו את הקבר, רבנו תם היה שמח. אז זה הסוד שאנחנו אומרים, שלח אורך ועמיתך, אימא ינחוני. אנחנו מבקשים, הקדוש ברוך הוא, תשלח את האור שלך, של המנורה, של בית המקדש, תשלח אותה עד אלינו. תשלח את הקווים מהעתיד לבוא, כמו שהרב קוק אומר באורות, שאנחנו ישנים ופתאום השמש ככה זורחת ובוקעת דרך התריסים, מאירה לנו בעיניים. ואנחנו פותחים את העיניים והולכים בעקבות המנורה עד שאנחנו מגיעים לבית המקדש. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח לעשות את התפקיד של הדור הזה, שזה להקים את מלכות השם בארץ ישראל. כמו שהרמח"ל אומר במאמר הגאולה, שיש 2 שלבים בגאולה. השלב הראשון זה הפקידה, שזה התקומה, שעם ישראל קם לתחייה, להרים עפר קומי. השלב השני זה הזכירה. ומה זה הזכירה? והיה השם למלך על כל הארץ. זה השלב שעכשיו הגענו אליו, שהגיע הזמן להמליך את הקדוש ברוך הוא, לתת לו את המלוכה. ואז שואל הרמח"ל, למה והיה השם למלך? תגיד, היה השם מלך. אז אומר, השם תמיד מלך. אבל זה עדיין נסתר. וצריך שיהיה והיה השם למלך, שכל השרים וכל העמים וכל האנשים והמלאכים
שרים של מעלה ושרים של מטה, כולם ידעו שהשם הוא המלך. אז הגיע הזמן של התור שלנו. שתכינו, אחרי 2,000 שנה נחזור לארץ ישראל. עכשיו רק הגיע להמליך את המלך בבית, וזהו, אנחנו בגאולה. אז שנזכה שהשם יהיה למלך, נלמד מהחשמונאים, שיהיה למזות בקדושה, ילחם נגד כל הדגלים, להקים את מלכות השם. ובאמת אני מבקש, ממי שיכול, אז צריך שיגרף איתי בכל הארץ, השם הוא המלך. אז השם יהיה למלך על כל הארץ. ונזכה בכזה בקרוב להדליק את המנורה ואת המקדש השלישי. רבי אמינו אמין. עכשיו לסיום בואו נעשה קבלת ומלכות שמיים, כדי שאם כבר אנחנו פה, אז נמליך את השם. נמליך את השם ביחד, והשם יהיה פה למלך. בסדר? מתאים לכם? כן. יאללה. אז תגידו איתי ביחד. בסדר? זה קצת ככה אורות גבוהים, אבל לא נורא. נמליך את השם. שם ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדוב עדו. הללויה, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדוב הדור. הללויה, הללויה. אנא השם, תחזיר לנו מלכות שמיים לארץ ישראל, תחזיר לנו מלכות דוד, תחזיר לנו את בית המקדש, שאותם אנו מבקשים, אמן. שלכם תהיו, תודה רבה. יאללה, גאולה, מה אכפת לכם?
Ribon HaOlamim
כל אחד, לכל אחד, תהיה לו הזונבי שלו. והוא יכניס מלא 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 אורחים, זה חזון הנביאים. ואז לכל אחד, לכל אחד, תהיה לו הזונבי שלו. שלושת הרגלים נעלה להר השם ונקים שם קורבנות ותפור את הסמים ואז כל המכובדים וגם כל עורכי הדין יפזרו שם יחפים עם כל הסטלנים עם כל הילדים ועם בני המקדש יציא אותם מלא ושם נשים שהתחדש הם רופי זה ומרננה עליה איתנו הילדים תהיה קלה ותהיה שם חתונה ותהיה שם גם חופה ואתה תהיה חתן ואנחנו נחת ונלך נפתח ונלך את האור שבשמיים שיר לגאולה כל העולם במה וכולנו שחקנים ושמו הבמים הבמים הגדול כן שמושך למרותי כי השמו הבמים ושמו החוטים והשם Yeah.
בזכות אליהו הנביא. כל העולם במה וכולנו שחקנים והשמו הבמה שמו שחק טוב, נעשה שיר אחרון, באמת, באמת. שמעתי באיזה מקום, זה שיר של בעצם להקת שבע. לא, שיר חדש, אתם לא מכירים. זה מה שבא לי עכשיו, אצטער. אתם תלמדו אותו פעמיים, שלוש, ואז תשאיר אותו, אם תשאיר אותו חזק, תוכל לשאיר אותו הרבה זמן. מוכנים? שימו לב, אני שם פעם אחת, אתם אחריי, מוכנים? הסגולה של השיר הזה בבית השני, כשתיפגשו בו, אז כששרים את הבית השני, כל אחד מסתכל על מי שמסביבו, ועושה ככה. מה עושה? ככה. הלך לי את הדרך, הלך ולא אבחד עד שאמצע בי אלוהים אחד. הלך לי את הדרך, הלך ולא אבחד עד שאמצע בי אלוהים אחד. עוד פעם. הלך לי את הדרך, הלך ולא אבחד עד שאמצע בי אלוהים אחד. הלך לי את הדרך ולא אבחד עד שאמצא בי אלוהים אחד. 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 אלך לי את הדרך אלך ולא אבחד עד שאמצא בי אלוהים אחד. אלך לי את הדרך, תקשיבו טוב, אלך ללא אבחד עד שאמצא בי אלוהים אחד. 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 שימו לב, לא כל המלאכים גרים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. לא כל המלאכים גרים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. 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 לא כל המלאכים גרים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. לא כל המלאכים גרים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. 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 אלך לי את הדרך, אלך ולא אחד עד שאמצא בי אלוהים אחד. אלך לי
הכל. Ima, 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 ima
כי הזמן אחרי אלפי שנים שהיא מתחתמת כי הזמן על מי שאבינה תפרדך טוב, נפגש בירושלים הבנויה, חגיגה, יאללה ביי.